מדיאטק טוענת שזה אחד המעבדים החזקים והטובים שיש להם כרגע להציע לחברות שמייצרות סמארטפונים. יש כאן מנוע רטט ליניארי בין הטובים שיש היום בשוק. יש לנו פה רמקולים מארמן קרדון. האמת שאני חושב שזה יותר טריק שיווקי, יהיה מעניין לבדוק. אתם חייבים אחד מהמכשירים האלה. היי חברים, לפני מספר שבועות שיומי השיקה את 11T ו-11T Pro ואני קיבלתי אותם ממש כמה ימים לפני השקה בארץ בשביל להכין לכם את הסקירה הזאת. הדגמים האלה מגיעים אליי מהיובן הרשמי של שיומי המילטון שנותנת שנתיים אחריות על המכשירים האלה וכל שאר המכשירים של שיומי שהם מביאים לארץ. ישר אני רוצה להעביר לכם שהסדרה החדשה הזאת תהיה בדיוק מוצלחת וטובה כמו הסדרה הקודמת. אז בואו נתחיל, פתיחת קופסה וסקירה מלאה על 11T ו-11T Pro מתחילים. אז רגע לפני שפותחים את הקופסה, בואו נראה מה רשום עליה. רשום לנו פה מספר 11 בגדול למעלה, רשום שיש לנו 108 מגה פיקסל, רק שעל הדגם 11T Pro רשום שיש לנו פה רמקולים מארמן קרדון. אני שמעתי מכל מיני סקירות בעולם שלא מרגישים הבדל של סאונד מדגם 11 ל-11 Pro, אבל אני מבטיח לכם שאנחנו נבדוק את זה. האמת שאני חושב שזה יותר טריק שיווקי, יהיה מעניין לבדוק. טוב, אז יאללה, בואו נפתח את הקופסה. כמובן, מי שרוצה לרכוש את הדגמים האלה ביבוא רשמי, זה התו היבואן הרשמי. גם מאחורה יש לנו את התו היבואן וספר הדרכה של היבואן הרשמי, המילטון. פותחים אותו, ככה יפה, זה לא מעניין, זה לא מעניין. רגע, נפתח גם את זה. פעם לא היו ניילונים, היו מודדים אותם, הם מדחיקים הכל על הקופסה. עכשיו בשביל לשמור על הקופסה, כי היא מאוד יפה, יש אנשים ששומרים את זה, הם החליטו להשאיר את הניילונים. טוב, זה 11T, זה 11T Pro. הדגם הזה אצלי זה 8128 וזה 12256, הדגם T Pro. דרך אגב, אם אתם שמים לב שהקופסאות בדגם פרו, הקופסה יותר גדולה מהדגם 11 הרגיל, זה לא בגלל שהמכשירים יותר, הדגם פרו יותר גדול והדגם ה-T יותר קטן, זה בגלל שישר אתם יכולים לראות מה שהכי חשוב, פה טעינה של 67 וואט ופה היה צריך להכניס לאיפשהו את הטעינה 120 וואט, אז בגלל זה הקופסה בדגם פרו יותר גדולה משמעותית. כמובן, כבל USB Type-C בשניהם ודי הכל סטנדרטי, חולת סימים, כיסוי שקוף פשוט, וזהו, אין לנו פה יותר שום דבר חברים. בואו נפתח ונמשיך. כמה מילים לגבי המתנים חברים, לפני שאני עובר לנראות. המתן 120 וואט של T11 Pro מתין מ-0 ל-100 ב-17 דקות ו-67 וואט מתין 35 דקות, שזה גם מאוד מכובד אני חושב. כמובן נעשה עוד בדיקה של הטעינה, אולי באיזשהו סרטון בנפרד נעשה את זה לייב, באמת לראות אם זה מתין כל כך מהר. לגבי הנראות, שניהם בנראות אותו דבר, אחד על אחד, גודל ועובי של המכשירים, גודל מצלמות, מיקום של הרמקולים, רק שבדגם פרו הם רושמים למעלה, ליד הרמקולים, שזה רמקולים של הרמן קרדון, וכל שאר הדברים אותו דבר חברים, לגמרי. עוד לא נדלק, והדגם T נדלק, נדלק, יופי. אז אם כבר דיברנו על הנראות, נעבור לגודל של המסך של שני המכשירים. דרך אגב, שוב אני אומר, אותו דבר, 6.67 אינץ' AMOLED HDR 10+, קצב רענון מסך 120 הרץ, יותר ממיליארד צבעים, עשוי מגורילה גלאס ויקטוס, וכמובן בשני המכשירים אותה זכוכית, כן? דרך אגב, סוף סוף מכשירי שיומי קיבלו הגנה מנתיזי מים, שזה אומר IP56, רק שאני לא הייתי ממליץ לבדוק עד כמה זה באמת עמיד.
בואו נמשיך לפנים, פה מתחילים גם השינוי. בדגם פרו יש לנו מעבד סנאפדרגון 888 של קוואלקום, מיוצר בטכנולוגיית 5 ננומטר, כמובן תומך ברשת 5G. בדגם T הרגיל יש לנו מעבד דיימנסיטי 1200 אולטרה של מדיאטק, והוא מיוצר ב-6 ננומטר וגם הוא תומך ב-5G. חברים, מדיאטק טוענת שזה אחד המעבדים החזקים והטובים שיש להם כרגע להציע לחברות שמייצרות סמארטפונים. והאמת, אני רוצה להתייחס לזה שיש חוסרים מטורפים בשבבים. היצרניות הסמארטפונים הגדולות ביותר קונות את כל סוגי המעבדים, גם אם הם פחות טובים או יותר טובים, כי אם הם לא יקנו אותם, מישהו אחר יקנה אותם. לא חסר מתחרים בשוק, הם יישארו בלי מעבדים בדיוק כמו שקרה לסדרת ה-A האחרונה של סמסונגים. ועוד משהו קטן שאני רוצה להוסיף בנוגע למעבדים, וכל מי שחושב שמעבד של סנאפדרגון 888 יותר טוב מכל המעבדים כרגע שיש בשוק, אני רוצה להגיד לכם שיש המון ביקורות גם שליליות, בעיקר מאנשים שמשחקים בטלפון ומאמיסים אותו. ובגדול אני ראיתי מספר השוואות בין המעבדים של שני המכשירים האלה, וכמעט אין הבדלים בביצועים, במיוחד אם אתם משתמשים סטנדרטים, קצת רשתות חברתיות, מיילים, תמונות. גם הדגם T הרגיל יספיק, אני חושב, ל-70% מהאנשים בעולם. אז בנוגע לזיכרון, דגם פרו מציע לנו קצת יותר אפשרויות מהאופציות של הזיכרון. דגם פרו 8 רם עם 128 ג'יגה או 256, ויש גם 12 רם 256 כמו אצלי עכשיו. ובדגם T הרגיל יש לנו 8128 או 8256. בנוגע לסוללה, בשניהם יש 5000 מיליאמפר, וההבדלים הם רק במהירות התנה. דגם פרו יודע להיטען, כמו שכבר אמרתי, 17 דקות עם המתן המקורי שלו כמובן, והדגם הרגיל ב-35 דקות. טוב, אז בואו נבדוק את הרמקולים. בשניהם הם סטריאופונים, רק בדגם פרו הם מכוונים על ידי ארמן קרדון, ובדגם T הרגיל לא מכוונים על ידי ארמן קרדון. בואו נדליק ונשמע. פה יותר חזק. רגע. טוב. פה ממש יותר טוב. אז ללא ספק שמרגישים שבדגם T-Pro הרמקולים יותר חזקים, יותר איכותיים, ושומעים אותם יותר טוב מהדגם הזה, למרות שגם פה הרמקולים הם טובים, אבל מורגש ההבדל, וזה לא רק טריק שיווקי כמו שאני חשבתי וראיתי בכל מיני סקירות שעשו על הדגמים האלה בעולם. וכמובן הגענו לדבר הכי חשוב לכולם בסמארטפונים, מצלמות. בשני הדגמים יש אותו מפרט מצלמות, רק שבדגם פרו יש מעצב אופטי, משהו שלא רשום כמעט בשום מקום. אבל אני לא רוצה עכשיו בסרטון הזה להיכנס לאותיות הקטנות לגבי המצלמות ולהראות לכם ממש דוגמאות שצילמנו לפני כמה דקות פה אצלנו. דרך אגב, יש פה מצלמה משולשת, המצלמה הראשית 108 מגפיקסל זווית רחבה, מצלמה 8 מגפיקסל זווית רחבה במיוחד, ו-5 מגפיקסל מצלמת טלם מקרו. בקיצור, תראו מה יצא לנו. טוב, אז בנוגע לתמונות אין הבדלים גדולים, אז כן, בצילום לילה הדגם פרו יותר טוב מעביר לנו את הפרטים הקטנים, אבל ביום ההבדל כמעט ולא מורגש. והדגם T הרגיל, אני יותר אהבתי את הצבעים בתמונות. אני חושב שההבדלים האלה נובעים בגלל הבדל המעבדים, ושכל מעבד עושה עיבוד קצת שונה לתמונות, ורק אתם יכולים להחליט מה אהבתם יותר. גם תמונת סלפי עם 16 מגפיקסל, תמונות טובות. ועכשיו בואו נשווה את הצילום וידאו בין שני הדגמים, גם תראו מה יוצא לנו. צילום וידאו פול HD, 60 פריים בשנייה. צלם את הבן שלי עם חבר שלו. בואו רוצו אליי. צילום וידאו
11T Pro ו-11T הרגיל, 4K, 30 פריים בשנייה, משהו מאוד חשוב שאתם צריכים לדעת, שבדגם T הרגיל אין 60 פריים בשנייה ב-4K, רק 30. בדגם פרו אפשר גם לבחור אופציה 60 פריים בשנייה. זה מה שיוצא לנו. בואו נלך קצת יותר מהר. כמובן מוסיף לכם וידאו של 4K 60 פריים בשנייה בדגם 11T פרו. האמת שהמעצב פה פשוט מצוין, אני לא מרגיש בכלל רעידות במצלמה. קצת יותר מהר. אז בואו נסכם את הצילום של שני המכשירים האלה. אז כן, יש הבדלים לא גדולים בין הוידאו לתמונות, ואני חושב שזה הבדלים בגלל המעבדים של סנאפדרגון 888, מעביר את הצבעים ומתמודד עם התמונות בצורה קצת שונה ממעבד של דיימנסיטי 1200 אולטרה. טוב, אז האמת יש פה עוד המון פיצ'רים מגניבים בצילום של שני הדגמים, שאני חושב שנצטרך לעשות סרטון רק על התמונות ועל המצלמות, ואולי ניקח איזשהו מכשיר שבאותה רמה של מצלמות ונשווה בין כולם ביחד ונעלה את זה כסרטון בנפרד רק על המצלמות. כמובן במכשירים האלה יש את כל התוספות כמו NFC, Wi-Fi 6, סורק טביעת האצבע שעובד מצוין, יש כאן מנוע רטט ליניארי בין הטובים שיש היום בשוק. מי שלא יודע מה זה, הרטט שאחראי על חוויית המשתמש בזמן שאתם נוגעים בסמארטפון. זהו חברים, מי שמחפש מכשיר טוב, מצלמות טובות, מעבד חזק וטעינה מהירה, ואתם אוהבים שיומי, אתם חייבים אחד מהמכשירים האלה. שוב רוצה להגיד תודה ליבואן הרשמי של שיומי ישראל, המילטון, שתמיד דואגים שהמכשירים יגיעו מהר לארץ עם אחריות מצוינת. תרשמו לנו מה אתם חושבים על המכשירים האלה ושימו לנו לייק, ונתראה בסקירה הבאה.